אביבה נמלה חביבה, כתבה ריקי זקן. אביבה נמלה היא כה חביבה, יורדת עולה, יורדת ועולה, ספורטאית מעולה. התבונן בה ותהיה חכם, כי אביבה היא לא נמלה סתם. מהבוקר עד הלילה היא עובדת במסירות, אוספת מהשטח על גבה כל פירור. נמלה חרוצה היא אביבה, והיא כה חביבה. יורה וחגב רוצה לשחק עם אביבה עכשיו. יורה וחגב משחק הוא כל הזמן. מביט באביבה הנמלה, וברוב חביבותה היא עונה, אני מאוד עסוקה. ויורב מתבונן בה, הוא מפהק. יורב מביט באביבה עובדת, והוא מתעייף. אביבה החביבה, מדוע עובדת את כל כך קשה? אביבה דואגת לחורף. ברוב חביבותה, היא עונה לך אגב, העייף. חופרת ונוברת, מחפשת, מסתובבת, מטפסת וגוררת. כל פירור, כל גרגר, את הקן צריך לסדר, להכין מה שצריך לחורף. התבונן בה ותהיה חכם, כי אביבה היא לא נמלה סתם. היא יודעת שבחורף יהיה לה חם. ופתאום מגיע רעם והחורף כאן, ומי על חלונה דופק? זהו חברה, יורב, אך אגב. קר בחוץ והוא רועד, יורד גשם, ואי אפשר לשחק במגרש, במגרש הכדורגל. פתנו מקרקרת, ואין לו לאן ללכת. קר ביתו וחשוך, ואין בתוכו כלום. לא טרח לביתו לתקן את האח, לא אסף קרשים ולא מזון ליום קר. רק שיחק ושיחק כל הזמן, העצלן. פתחינה חביבתי, הנמלה חברתי, כי השכלתי. את כונן לחורף הבא. הלוקח ההבטיח בדיוק מילה במילה בשנה שעברה. התבונן בה ותהיה חכם, נמלה היא לא סתם.